שמי הלל גרמי, בן 19. סירבתי להתגייס לצבא כאקט של אי-ציות אזרחי נגד הכיבוש, וריציתי על כך 3.5 חודשים בכלא צבאי. הכיבוש נמשך כבר יותר מ-50 שנה, ושינה את פניו לא אחת. ב-2005 הוא שינה את פניו פעם נוספת, ותושבי רצועת עזה מצאו עצמם תחת סגר שהפך במהרה למצור. גם ההתנגדות הפלסטינית למצור התבטאה בצורות רבות לאורך השנים. בשנה שעברה היא לבשה בחלקה צורה שהפכה את האדישות כלפיה לקשה עוד יותר ואת ההזדהות עמה לקלה יותר, אולי קלה מאי פעם. היא לבשה צורה של התנגדות עממית, ישירה ובלתי חמושה. אחד ממקורות הכוח החשובים של פעולה לא אלימה הוא שהיא מעוררת סולידריות, ולכן זו חובתנו, כאשר המדוכאים בוחרים בהתנגדות לא אלימה, לגלות כלפיהם סולידריות, עוד יותר מבימים רגילים, במיוחד אם אנחנו חלק מהאוכלוסייה המדכאת. זו חובתנו, כי כל הצלחה של מאבק לא אלים מחזקת את ידיהם של התומכים באי אלימות, ולכן היא אינטרס עולמי ואזורי במיגור האלימות. הצלחה של מאבק לא אלים היא אינטרס אוניברסלי במאמץ ליצירת עולם טוב יותר, כפי שעיצומים על מפתחי נשק גרעיני והכשלתם הם אינטרס אוניברסלי במניעת הידרדרות לעולם גרוע יותר. אני לא יודע אם אי פעם היה מעבר מושלם ובין רגע ממאבק אלים למאבק לא אלים, וחובתנו לתמוך במאבק לא אלים גם כשהמעבר אינו כזה. זו כמובן לא הסיבה היחידה, וגם אולי לא הכי חשובה, לגלות סולידריות עם תושבי הרצועה, או לתמוך במאבק בכיבוש בכלל ובמצור בפרט. אבל זו הסיבה שבגללה, כשהחלטתי לסרב וכשדבררתי את הסירוב שלי, ניסיתי ליצור ציר סמלי שכולל את הסבל של תושבי הרצועה, את התנגדותם לסבל הזה, ואת הסולידריות שלי עם ההתנגדות שלהם. ולכן אני מדליק משואה זו בסולידריות עם כ2 מיליון תושבי רצועת עזה, הנצורים זה יותר מעשור ומדרדרים עמוק יותר ויותר אל עבר תחתיתו הלא ידועה של משבר הומניטרי, לזכר כל המפגינים הבלתי חמושים שנהרגו מאז יום האדמה הקודם, בעודם מוחים כנגד האחראים הישירים להידרדרות זו והיחידים שהחליטו בפועל מתי היא תיפסק, ולכבוד רומן לוין וכמל זידן שבימים אלו נכנסים ויוצאים מכלא צבאי מבידוד בשל סירובם לקחת חלק במעשים אלו. דבר אחרון לסיום, אני מזמין את כולכם לבוא לתל אביב ביום שלישי הקרוב לגלות סולידריות עם תושבי הרצועה ומאבקם הבלתי אלים במסגרת הצעדה נגד המצור.